Мицвы. זה בפירוש לא רק עניין פרטי של השלמתו של צדק, אלא במידה לא קטנה גם הבאה של הערכה לדור. וזה מה שאני מרגיש שאני עושה, ואני מאוד שמח שהשר אישר את זה ושזכינו לארח אותך כאן. אתה, האלוף יצחק פונדק, ראוי לזה, ואני שמח שלנו, לרמטכ"ל ולי, ניתנה הזדמנות לעשות את הצדק ההיסטורי הזה. אתם היום פתרתם לי את הפצע השלישי שנמשך 60 שנה. תודה רבה. לחיי צבא הגנה לישראל. לחיי הצדק שתמיד נשמור פה. לחיי. לחיי. תודה רבה.